לצערנו יש במדינה קומץ, שאני מקווה שהוא לא יותר מקומץ, של אנשים שהם עדיין חיים בתקופה שהסתיימה בשישה באוקטובר. הם חושבים שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו מאבקים מטורפים כפי שהיו בתקופה שקדמה לשישה באוקטובר, שערערו את מעבדנו כמדינה חזקה, כמדינה מאורגנת במזרח התיכון, וגרמו במידה לא מעטה למה שקרה בשבעה באוקטובר. כי כאשר אויבינו מצפון ומדרום מבינים שאנחנו חברה משוסעת, חברה שאיבדה את הבלמים, חברה שמוכנה לעשות הכל, אבל הכל, כדי להפיל ממשלה, ואני מלא ביקורת על הממשלה, אבל יש דרכים סטטוטוריות להפיל ממשלה. תעביר חוק בכנסת, תארגן בחירות, תעשה ממשלה אחרת. אין בעיה. אבל לבוא ולארגן פעולות שהן מחוץ לחוק, כמו חסימת צירי תנועה, שריפת, על זה מה שריטואטתי. אבל, והחמור מכל, זה אותם עצומות של טייסים, ושל לוחמי סייבר, ושל לוחמי סיירות, ולוחמי 8200, ולוחמי פה, ולוחמי שם, שהם לא מתנדבים במילואים. זה שזה לא היה נכון, מכיוון שבשבעה באוקטובר התברר שזה לא נכון, כי כולם, כי כולם התנדבו ועשו יופי של מלחמה. כן, זה הפתיע. זה, כן, אבל עד השישה באוקטובר זה יצר רושם לאויבים שלנו שאין צבא. אז זה הזמן להקות בנו והעיקו בנו. נכון שהם טעו בחשבונות שלהם, אבל זה רק בדיעבד יודעים, אחרי שהקרבנו 1400 איש ביום הראשון, ומי יודע עוד כמה לאחר מכן במלחמה, אבל את החלב שהם שפחו עם אותם עצומות שלא התנדבו למילואים, זה נזק שנעשה. והאיומים לשרוף בית כזה או אחר, של ראש הממשלה או של שר או לא חשוב מי, זה בדיוק המשך הכאוס שהם השליטו על המדינה בתקופה שקדמה לשישה באוקטובר. שוב, אני לא אומר שהממשלה היא כללת השלמות, אבל יש דרכים סטטוטוריות, מסודרות, מאורגנות ודמוקרטיות להחליף ממשלה. כי כל מה שהם עשו עם הכבישים ועם העצומות זה לא דמוקרטי. הם טוענים שזה דמוקרטי, אבל זה טענת שווא, והם מתכסים בכיסוי דמוקרטי שהוא לא נכון, הוא שקרי.